לפעמים אתה פשוט רוצה לשחק משחק כדי להירגע, ומבחינתי, הדרך הכי טובה לעשות את זה יהיה משחק פלטפורם. וכאן אורי אנד הבליינד פורסט נכנס לתמונה. בלי קשר לכך שהרבה מכם ביקשו ממני לתת על המשחק הזה ביקורת, יחד עם... טוב, זה משחק שנורא עניין אותי אישית. שמעתי עליו כל כך הרבה דברים טובים, אז ברור שהסקרנות שלי עלתה. והנה, סוף סוף יוצא לי לתת לו צ'אנס. בואו גם לא נדבר על זה שיש פרח מטומטם שרוצה להרוג אותי, אז להירגע נורא יכול לעזור לי. אורי אנד הבליינד פורסט הוא משחק פלטפורם אדוונצ'ר עם אלמנטים של מטרואידבניה. המשחק פותח על ידי מון סטודיוס, שעד כמה שאני יודע, זה המשחק היחיד שפותח על ידי החברה. המשחק שוחרר על ידי מייקרוסופט סטודיוס ויצא ב-11 למרץ 2015 למחשב ולאקסבוקס. כשנה אחר כך יצא דפינטיב אדישן, שזה מה שאני משחק. זה אותו הדבר כמו המשחק הרגיל, רק שהוסיפו קצת יותר דברים. לדוגמה, אזורים חדשים. אז אם אתם מתכננים להשיג את המשחק, תיקחו את הגרסה הזאת. העלילה של המשחק לקחה השראה מסרטים כמו מלך האריות או ענק הברזל, ולכן אתם כנראה עומדים לראות כאן הרבה אלמנטים דומים. אבל זה לא עוצר את הסיפור מלהיות מענה, ההפך דווקא, הסיפור הזה ממש מענה. ולכן, אם אתם מתכננים לשחק את המשחק ורוצים להימנע מספוילרים, בבקשה תעברו לדקה הזאת בסרטון. הקול של הספיריטרי של יער ניבל מספר את הסיפור של הרוח אורי. אורי נפלה מהספיריטרי במהלך סופה והומצא על ידי משהו בשם נארו, שגידלה את אורי כאילו היא הבת שלה. רק שתדעו, אני מתייחס אל אורי כאילו היא בת, אפילו שזה לא ברור בסיפור. הג'נדר שלה אף פעם לא מוגדר, ככה שאני מניח שזה משהו שתלוי בשחקן. לכן, אני אמשיך להתייחס אליה בתור בת. בכל אופן, אסון מסוים קורה, וכך היער מתחיל למות, וכתוצאה מכך, נארו מתה. אורי, שנשארה לבד, מתחילה להסתובב ביער כדי למצוא אוכל ודרך לשרוד. אך היא מתעלפת ליד הספיריטרי וכמעט מתה. למזלה הרב, הספיריטרי נותן לה חיים, והיא ממשיכה להסתובב ביער. לאחר כמה זמן, אורי פוגשת את סיין, ישות שגם מדריכה את אורי וגם מתקיפה רעים בשבילה. פאק יא! מכדי להחיות את היער, סיין מדריך את אורי להשיג את האור משלושת האלמנטים שעזרו לייצב את היער. מים, רוח וחום. בדרכם, אורי וסיין פוגשים את גומו, השורד האחרון מהגומן קלאן, שבביתו יש את אלמנט הרוח. ואת קורו, ינשופית עצומה שנורא תוקפנית כלפי אורי. מתברר שכאשר אורי נאבדה בסערה, הספיריטרי יצר אורות חזקים בשמיים בכדי לחפש אותה. האורות הללו הרגו 3 מתוך 4 ילדיה של קורו. כתוצאה מכעס ומכדי למנוע את המוות של הגוזל הרביעי שלה שעדיין לא נולד בכלל, קורו גנבה את הליבה של העץ, סיין, ורצחה את הרוחות האחרות שהיו שם. ללא הליבה, הספיריטרי לא יכול לתמוך בשלושת האלמנטים, דבר שגרם ליער להתחיל למות. אורי וסיין מצליחים להחזיר את אלמנט הרוח, וגומו שצופה בהם מבין מה אורי וסיין מתכננים לעשות. לכן, הוא מחליט לקחת את האוצר מן הקלאן שלו, אוצר שיש בו את האור של הספיריטרי. גומו משתמש באוצר על נארו מכדי להחיות אותה, והוא לוקח אותה אל אורי. אחרי שאורי וסיין מחזירים את אלמנט המים, הם מגיעים אל הרי הגעש, שם נמצא אלמנט החום. הם מצליחים להחזיר את אלמנט החום, אך קורו מגיעה ותופסת את אורי וסיין בדיוק כשהאש מתחילה להתפשט. נארו שנאלצה להתפצל מגומו, מגיעה ומוצאת את אורי מחוסרת הכרה, ככה שהיא מתחילה לפחד שאורי מתה. קורו, אשר צופה במתרחש, מבינה כי היא הפכה למה שניסתה לעצור, רוצחת ילדים. כאשר האש עומדת להגיע אל הגוזל האחרון של קורו, היא לוקחת החלטה, ומחזירה את סיין אל הספיריטרי, דבר שגורם לאור גדול שמחזיר את היער חזרה לחיים, אך כתוצאה מכך, קורו מושמדת. זמן מה עובר ואורי צופה בכל הרוחות החדשות שנולדות. גם גומו ונארו צופים יחדיו מרחוק במתרחש, אך נארו מתחילה לחזור הביתה, איפה שהביצה האחרונה של קורו מתחילה לבקוע. האם הסיפור מסובך? לא. האם הסיפור גורם לך לחשוב יותר מדי? לא. אבל אתם יודעים מה? אני אשקר אם אני לא אגיד שממש אהבתי אותו. הסיפור יגרום לכם להרגיש רגשות שונים כל הזמן. כאשר אורי תצליח במשהו, אתם תשמחו. כאשר משהו עצוב יקרה, אני מבטיח לכם, אתם תרגישו את זה חזק. ממש אהבתי את הכתיבה של הסיפור הזה, ואני אישית מחשיב אותו בתור אחת מן הנקודות החזקות של המשחק. אבל בסופו של דבר, אורי אנד הבליינד פורסט הוא לא משחק סטורי דריבן, ולכן הדבר הכי חשוב כאן הוא הגיימפליי, אז בואו נוודא שלא עשו לו פאק אפ. בואו נוציא את הדברים הברורים מהדרך קודם. המשחק נראה פאקינג מדהים. מהארט סטייל שלו אל האווירה שלו, זה פשוט משהו שנורא כיפי להסתכל עליו. המוזיקה של המשחק הזה גם מדהימה, אני מציע לכם ללכת לנסות להקשיב לה אם יש לכם זמן לזה. אז בואו נתחיל עם בין הדברים הכי חשובים שמשחק פלטפורם צריך, Controls. ואני חייב להגיד שאומנם הם לא מושלמים, אבל הם כן עושים עבודה מספיק טובה בדברים שהמשחק צורך מכם.
אם כי לא בכל הדברים. אני מדבר בעיקר על הקטעים שצריך להיות נורא מדויקים בלי מקום לפאקאפ. הקונטרולס הללו נורא סטיף, ככה שלהיות מדויק זה לא הדבר הכי קל פה. למרות שזה לא משהו שהורס את החוויה שלכם כל כך מהמשחק, כי גם אם אתם מתים, אני מרגיש שאורי in the Blind Forest הוא משחק נורא הוגן. יש לכם אין סוף חיים, זה פשוט עניין של מתי ואיפה אתם שומרים. זה התחרז לי. בכל אופן לאורי יש מד אנרגיה. בעזרת המד הזה, אורי יכולה לבצע מתקפה חזקה יותר מהרגילה שלה, והכי חשוב, לזמן משהו שנקרא Soul Link. בעזרת ה-Soul Link, אתם יכולים לעלות בסקילים במידה ויש לכם סקיל פוינט. איך אתם משיגים סקיל פוינט? אתם פשוט הורגים אויבים או מחפשים דברים צהובים כאלה שנותנים לכם XP. כאשר תשיגו מספיק, אתם תקבלו סקיל פוינט, שתוכלו לעלות איתו בסקיל כלשהו שתרצו. בחזרה ל-Soul Link, חוץ מלעלות בסקילים, אתם כאן שומרים את המשחק. ולכן אני חושב שכדאי לכם להשתמש בזה לפני מצבים בעייתיים. כי תאמינו לי, אתם לא רוצים להתקדם הרבה ולגלות שהפעם האחרונה ששמרתם הייתה בתחילת האזור. בנוסף למד אנרגיה, יש לאורי גם חיים. שימו לב על זה, כי מן הסתם אתם לא רוצים סתם ככה למות. למרות שרעים ומכשולים אחרים בעולם עושים לאורי הרבה דמג', ככה שבדרך כלל אתם יכולים לקבל רק 4 פגיעות מקסימום בערך לפני שאתם מתים. אם כי אני לא חושב שאורי in the Blind Forest הוא משחק קשה. הטריק זה פשוט לשים לב לדברים, ולשחק אותה לאט ובטוח. בקיצור, לא להיות אני. אתם יכולים לשפר את מד האנרגיה ואת מד החיים שלכם בעזרת אפגרייד שאתם יכולים למצוא בעולם של אורי in the Blind Forest. מה שמביא אותי לחלק חשוב נוסף במשחקים מהסוג הזה, ה-Level Design, ואני אישית נורא אהבתי אותו. כל העולם הזה מרגיש כאילו הוא מכין אותך אל הצ'אלנג'ים הגדולים של המשחק, במקרה הזה, הדאנג'נים, ובנוסף לכך הוא לא מרגיש ליניארי, שמבחינתי זה דבר מעולה, כי אני חושב שזה מעודד אתכם להסתובב בעולם ולגלות דברים חדשים. במידה ותלכו לאיבוד או פשוט לא תדעו לאן ללכת, יש למשחק מפה שעושה עבודה מספיק טובה בלהראות לכם איפה הייתם ולאן אתם צריכים ללכת. האמת, אני לא חושב שאי פעם הלכתי לאיבוד במשחק הזה. לכל אזור יש מאפיין משלו, ככה שתמיד תזכרו אם אתם במקום חדש, או אם אתם באזור שכבר הייתם בו. העולם הזה גם די גדול, אז הדבלופרס היו מספיק נחמדים לשים אפשרות Fast Travel, אבל אם אתם שואלים אותי, אל תשתמשו בזה בכלל. הרי כל פעם שתצטרכו לעשות backtracking למקום מסוים, זה כנראה יהיה עם יכולת חדשה שלא הייתה לכם קודם לכן, ככה שתוכלו להשיג דברים חדשים שלא יכלתם להשיג קודם. הגיימפליי מקניקס נורא מעניינים אם אתם שואלים אותי. אתם תקבלו עוד ועוד יכולות במהלך המשחק, שבסופו של דבר תידרשו להשתמש בכולם כדי לפתור פאזלים, לעבור קטעים מסוימים, או לפעמים כדי להרוג אויבים מסוימים. אני אישית ממש אוהב את יכולת הבאש, זה נותן לכם הזדמנות להחזיר פרוג'קטל של אויב אליו, וזה ממש מספק כאשר אתם עושים זאת בהצלחה. בלי קשר ליכולות הללו, יש לכם מתקפה רגילה גם. היא לא בדיוק דבר מיוחד, וזה נורא מבאס, כי אתם תשתמשו בה על רעים 80% מהזמן. אין לה קומבואים או שיפורים חדשים, אז זה סתם חבל שהדבר הכי מעניין שאפשר לעשות איתה, זה להספים אותה על אויבים. ואם כבר אני מדבר על אויבים, אני חייב להגיד שזה נראה לי המשחק עם הרעים הכי מחרפנים. בעיקר בגלל שקשה לשים לב לפעמים למה שקורה על המסך, אז אתם סתם לוקחים פגיעות חינם. החלק הכי אהוב עליי במשחק הזה הוא הסוף של כל דאנג'ן, איפה שממש בודקים את הסקילים שלכם ואין מקום לפאקאפ, ואם אתם נתקעים על אחד כזה ומצליחים לעבור אותו, זה פשוט רגע מספק. בסופו של דבר, אורי and the Blind Forest הוא משחק אפיק, יצירתי, ובקיצור, ה$20 שהוא דורש יותר משווים את זה. אורי and the Blind Forest מקבל 9.5 מתוך 10. והי, אם זה נשמע מסוג הדברים שאתם אוהבים, לכו תקנו אותו. קשה לי להאמין שאתם תתחרטו. פלטפורם הוא הסוג משחקים האהוב עליי, ולכן אני כל כך שמח שסוף סוף יצא לי לתת לאורי and the Blind Forest צ'אנס. בכל אופן, עכשיו זה הזמן שלי לדבר איתכם על הביקורתון הבא שלנו, ביקורתון הריקווסט 2. אז זה עובד בדיוק אותו דבר כמו פעם קודמת. בדסקריפשן יש רשימה של המשחקים שאתם מבקשים הכי הרבה. אתם רשאים להצביע על המשחק שאתם רוצים לראות עליו ביקורת, וארבעת המשחקים עם הכי הרבה הצבעות יקבלו עליהם ביקורת. בזמן שאתם עושים את זה, לי יש עוד ביקורת אחת להוציא מהדרך, וזה על משחק שהרבה מכם מבקשים. אז כן, יש לכם לעשות את זה עד שהביקורת ההיא יוצאת. אל תשכחו להצביע, ואני אראה אתכם כבר בביקורת הבאה שלנו, The Binding of Isaac Rebirth.
Howdy, honey, who flowery הפרה. תפסיק לשיר, אין לך למה, אני יודע טוב מאוד מי אתה. אז מתי אני יכול לתת לו כבר לשחק? אני לא יודע. נפורד, תסיס לוקיישן. כשהזמן יבוא, אתה תדע. בסופו של דבר המטרה זה לשבור אותו לאט, לאט.